תגידו חברים, פגרת נבחרות מספר 400 אלף העונה. מתרגשים? או שכבר די, נמאס לכם, אה? כבר אין כוח, כבר אין כוח. עוד פגרת שזרוע גם הפעם יש אצלנו, שבכלל מבאס, אבל נתמודד. יש כדורגל לשופות. כן, כן, בעיה, תשמע, הרסו אותנו, הרסו אותנו עם הפגרות נבחרות האלה. פלישית כאילו בשלושה חודשים, כאילו כל חודש פגרת נבחרת, זה, תשמע, זה מזעזע. כן, זה מהיר, אבל גם בזה יש קסם, כמו שיוסי מדינה, איידן רוידפאב ככה בטוויטר מוצאים, גם בזה יש קסם, גם בזה יש דברים יפים, ואפשר למצוא את הטוב בכל דבר. הפגרה באה להרוס לליברפול, שככה בפורמה טובה, אה נתנאל? גם לביתר שלך. כן. כן, אה? אולי הייתי אומר גם לברצלונה, אבל אז נזכרתי שהם הפסידו אתמול. כן, נדבר גם על זה, נדבר גם על זה ועל השערוריה שהייתה שם. אז, אבל קודם כל, פתיח ומתחילים. ברוכים הבאים לפרק ה-309 של חולה על כדורגל הפודקאסט, אני יוסי עדני ונמצאים איתי כאן, רועי זגה מהפוד על הכדור, אהלן רועי, מה העניינים? אהלן יוסי, מה נשמע? מה שלומך? בסדר גמור, ונתנאל אנדלשטיין, מהאתר של חולה על כדורגל, כותב שם, מה העניינים נתנאל? מה נשמע? בסדר גמור, מה איתכם? הכל בסדר? בסדר גמור, כן, תמיד כיף לדבר על כדורגל. פודקאסט ראשון שלך, נתנאל? אולי שלישי או רביעי, אבל הרבה זמן לא אגיד, זה כיף לחזור תמיד, חולה על כדורגל, זה הבית שלי. תשמע, זגה, רציתי אוהד ליברפול, כי באמת הקבוצה החמה באירופה, ואמרתי, למה לא נתחיל מהבית פה בחולה על כדורגל, ונתנאל נותן עבודה יפה, אז אמרתי, יאללה, צריך לדבר על ליברפול, כי לא כל כך הרחבנו עליה, ואמרתי שחייב לדבר עליה. כן. נתנאל, נדבר בהרחבה עוד מעט, אבל אתה כאילו האמנת שבנקודת הזמן הזאת, בפגרת הנבחרות ה-400,000, אתם תהיו מקום ראשון בפרמייר ליג, מקום ראשון בליגת האלופות, כאילו, מדהים. לא ציפית. בפורמט החדש, עוד כן. לא ציפיתי בכלל. אני מה להגיד, שימשיך ככה, שאני... תפו, אתה אומר. כן, נקום זה רמסה, לבגל הזה. שנראה מהם עוד כדורגל יפה, בסוף הייתי. שיחזרו מהפגרה בשלום. כן, כן, אני חושב שזה המטרה של כולם. טוב, חברים, היום אנחנו מדברים בעיקר אירופה, אנגליה, ספרד, איטליה, ויש לנו כמובן את שתי הפינות הגבוהות שלנו, זרקור המחזור, שבו אנחנו בוחרים שחקן משחק רגע מיוחד, שער או כל דבר שקרה במחזור הזה. גם בליגה הראשונה באינדונזיה, תתפרו, אני ככה נותן לכם את את החופש לבחור, ופינת המגזין שהיום מוקדשת לשוערים, וטופ 5 שוערים שלנו בהיסטוריה, וכמובן אנחנו מתחילים עם זרקו המחזור, וזגה, תן לנו. באמת ראיתי שדיברנו על זה, שהיום בבוקר נכון עלה הפרק על רובן המורים, עוד לא הספקתי לשמוע, אבל ככה עוד לפני כן תכנתי לדבר עליו, אז אני אשמור פה את ההתייחסות הקצרה שלי. אתמול הוא באמת סיים את דרכו בספורטינג, עם אחד המשחקים הכי מטורפים בכל התקופה שלו בקבוצה, בדקה 80. והיו, אתה אומר. והיו כן. הרבה, כן. שבוע שעבר, ונצחו את סיטי, בטח דיברתם שוב. בדקה 80 הוא עוד היה בפיגור 2-1, מול ברגה, שהיא קבוצה חזקה. אנחנו זוכרים את מכבי תל אביב, כמעט ניצחה אותה אפילו עד שהגיע המהפך שם בסוף. קבוצה חזקה ברגה, הרביעית אולי הסטנדרטית שם כבר שנים בפורטוגל, ובעצם נגמר 4-2 לספורטינג, ניצחון אדיר,
בעצם בכמה מילים, 40 משחקים אחרונים של רובן המורים בקבוצה, 40 האחרונים, 31 ניצחונות, 6 תוצאות תיקו ו3 הפסדים בלבד, שזה אחד לאטלנטה, ועוד 2 לפורטו בערכה, שזה בכלל, זה נתון מטורף, העונה ניצח בכל 11 משחקי הליגה, 10 מ-12 בצ'מפיונס, מקום שני באמת, אחרי ליברפול של נתנאל, והוא עולה לו, אחד המועדונים הכי מרוסקים בעולם דווקא, ויהיה מעניין לראות, אני אשמע גם אחר כך ככה את הפרק שלכם, אבל אולי היחידה החמלה בעולם באמת, מה יהיה שם. כן, אז קודם כל אם כבר הזכרת את הפרק, תודה רבה, היום על הספיישל ענק, על רובן המורים וההגעה שלו למנצ'סטר יונייטד, דיברנו על באמת כל גם תקופת פרגוסון, ולמה כל כך היה קשה להחליף אותו, והכישלון של תנח והטעויות שלו, וכמובן רובן המורים, כל הרקע שלו, כל מה שהוא עשה בספורטינג, הוא עשה שם, הוא הפך את המועדון, המועדון היה מרוסק, מעבר לכך ש-19 שנה הם לא זכו באליפות עד שהוא הגיע, הוא באמת שינה גם את התרבות וגם את כל, היה בלגן עצום שם ב-2016-17, היה שם איזה סיפור ענק שההנהלה שילמה כסף לארגון אולטרס קיצוני, שיעשה בלגן ויתקוף את השחקנים, אז באמת הוא שינה שם את המועדון, וכמובן כל הכדורגל שלו, כל השחקנים שהוא אוהב להשתמש בהם, מי הוא הולך להשתמש בהם ביונייטד הזו, מה הוא הולך לעשות, רכש והכל, אז כמובן תאזינו, כשנגיע לדבר על הפרמייר ליג, אני מאוד אשמח לשמוע אתכם, מה אתם חושבים על השינוי הזה, ומה הוא הולך לעשות, אבל לפני כן נתנאל, הזרקור שלך. טוב, הזרקור שלי זה... אני מראים פה גם לך יוסי וגם לי, הגול של ז'אן עוד דקה בסוף, בסוף תוספת הזמן, שגם יצריך את הפועל חיפה, גם רש ביתר, יש לה תחת ויכולה, מה שנקרא, ויכולה... אתה אומר אולי צריך להתרגל לתחת של יצחקי. אז כן, בדיוק. אז גם לנו ש... אני מקווה, למרות שאני אוהד מכבי חיפה, אני מקווה שיהיה מעניין עונה. יוסי, היית במשחק גם, נכון? או שבמשחק... אז זהו, אז כן, אז זרקור המחזור שלי הוא על המשחק הזה, אז נתנאל, אז כן. הרמתי לך. כן, הרמת לי. תשמע, משחק מול הפועל חיפה בטדי, יום שבת בצהריים, 15:00, אור יום, וזה אירוע די נדיר, כי זה קורה בשנה האחרונה, היה עונה שעברה איזה משחק אחד, וזה באמת משהו נדיר, הלכתי עם ניטאי הבן שלי, עוד מעט בן 9, יחד עם גיסי והילדים שלו, ועוד חברים שלהם והילדים שלהם, ואני חושב שזה בעצם מספר את כל הסיפור, כי היה שם קהל מאוד מגוון, המון משפחות, המון ילדים, והגעתי שם שעה לפני המשחק, הכניתי באמצע בגין שם בשוליים, זה גם סיפור, כי תמיד מדברים על דרכי ההגעה של לטדי, אבל תשמע, זה היה יפה לראות ששעה לפני המשחק, בגין פקוק, עם מלא מכוניות בשוליים, משני הצדדים, ואתה מגיע לשם, ואין ספור אוהדים במעבר החצייה, אתה מגיע לשם, יש תור ענק בבידוק, רק להיכנס לטבעת הראשונה, ואז אחר כך למשחק עצמו, ובאמת הייתה אווירה אדירה, היה שם כמעט 25,000 צופים, תשמע, המשחק לא התעלה לרמה גבוהה, אבל בסוף, מה זה משנה, דקה 95, שנייה האחרונה, היה באמת השער האדיר הזה של ז'אנו, והסיפור הזה שביתר ירושלים משחקת בשבת צהריים, זה אולי לא קל לעיכול עבור כמה מהאוהדים של ביתר, יש לקהל, לביתר קהל עצום, גם של שומרי מסורת וגם של שומרי שבת, שמעדיפים שהקבוצה לא תשחק בשבת. אבל מצד שני יש גם קהל עצום שרוצה את המשחקים האלה. ואני זוכר באופן אישי, אני ככה בשנות ה-90 גדלתי על שירים ושערים, ואני זוכר את עצמי בימי שבת, הולך לסבא וסבתא, והם שומרי שבת, לוקח מאבא שלי את המפתחות של הרכב, מדליק... את שירים ושערים, ומאזין לתוכנית, כאילו,
למשחקים האלה, וביתר תמיד הייתה משחקת בשבת, אז אני חושב שיש צורך לאזן בין הצורך לשמור על המסורת ולכבד את הקהל, לבין גם לכבד קהלים אחרים, וראינו שביתר עשתה פה איזה קופה יפה שזה 900 אלף שקל, שאולי יעזרו לנו בינואר, אבל זה באמת היה יום מרגש, וגם התוצאה בסוף, ויצאנו לפגרה, מקום ראשון, מרגש בפני עצמו, זה מצחיק כי אני ככה, יום שישי רואה את המשחק של מכבי חיפה והפועל ירושלים, וסוף סוף אני רוצה שמכבי חיפה לא תנצח, כאילו, מכבי תל אביב, כאילו, אכפת לי מה תהיה התוצאה, שתאבדו נקודות, אבל קיצור, זה... מה אני אגיד, יוסי, שהליגה הזאת היא לא רלוונטית אליי בכלל העונה? אה, אז אוף, ספרה באה לעשות סדר, מויסה שאמר ככה. אני מאוד נהנה מהליגה הזו, פעם שעברה שהיינו בלאומית, אגב, זה העונה המטורפת שחנן ממד עבר אז בינואר, וזה אחת העונות גם הטובות, שביתר גם התמודדה עד סוף העונה כמעט. באמת, אבל לא הזכרנו, הזכרת את זה בדרך אגב, משחק ליגה בשישי, זה בכלל מטורף שהיה כאן. נכון, 16 שנה לא היה משחק בליגת העל, זה גם מחסור של אלירן דנינו, כן. מה אתה אומר נתנאל? המשחק טעם את השעה ואת היום, בוא נגיד את זה ככה. כן, אבל זהו, שתאים לי לשנת של שישי, בוא נגיד המשחק הזה. בדיוק, אני אוהב, אתה יודע, ערוץ הקיבוץ ביום שישי של הליגה הלאומית, שמע, אין כמו להיכנס למיטה, אין כמו להיכנס למיטה ולהירדם ככה לצלילי רז זהבי ואייל אחמן וכל השאר, ופיינגנבוים שהיה, זה קיצור, זה כיף. טוב, איפה אנחנו? מילה רק על אביעזר ז'אן, יוסי ברשותך. בטח. תום מוכר, אבל צריך להזכיר, עד העונה, היו לו שני שערים, שוכחים אותו, לפעמים היו לו שני שערים, אבל רק בגביע הצרפתי, לא היה לו שער ליגה אחד, באף ליגה, העונה יש לו כבר שני שערים גדולים גם, אחד השער היפה הזה מול מכבי חיפה, נכון, מול מכבי חיפה, ועכשיו שער הניצחון הזה במספרת, חצי מספרת, איך שנקרא לזה, באמת, הוא פורח פה. כן, לגמרי. וזה, צריך להגיד שפו לאלמו כהן, לברק יצחקי, לצוות לסקאוטים, רועי זכרוביץ' ויבגני רובינסקי, ששמה עושים עבודה טובה, גם מבחינת הרכש שמגיע הזרים, ושפו, דרך, ניהול ודרך, ושפו, באמת. טוב חברים, לפני שאנחנו נעבור לדבר על הפרמייר ליג, אני רוצה לבקש מכם, אם אתם שומעים אותנו או צופים בנו בספוטיפיי, דרגו אותנו 5 כוכבים, ואם אתם מאזינים לנו באפל פודקאסט, אז גם 5 כוכבים, אם אתם ביוטיוב, תנו לייק, תנו איזה תגובה קטנה, תירשמו לערוץ, ולעקוב אחרי חולה על כדורגל בשלל הפלטפורמות, וכמובן גם באתר המגזין, כדורגל.com, נתנאל הוא חלק ממנו, רואי זגה, בין לבין כשיש לו כוח ואנרגיות וזה, שולח לנו כתבות. מה הזכרתי לך היום? כתבתי שם על רובן המורים באמת, הכתבה אחת הראשונות שכתב. כן, אז אתה מוזמן לכתוב גם עוד כתבות על רובן המורים או על דברים אחרים, ואם אתם רוצים לשלוח לי הודעות, אז כמובן תציקו לי בפרטי, בפייסבוק או בכל פלטפורמה אחרת, אני תמיד מקשיב, ויש פה גם מייל, מי שצופה בנו, אז אתם יכולים, לא רק לפניות עסקיות, אלא סתם שאלות והכל, אז אתם מוזמנים, ואנחנו מתחילים עם הפרמייר ליג. ליברפול, מקום ראשון באנגליה, 28.5 הפרש מסיטי השנייה, ההגנה הטובה ביותר באנגליה, עם 6 ספיגות, וזאת כשקלר, השוער השני, האירי בן 26, מחליף את אליסון הפצוע, הוא עמד ב5 משחקים העונה, ושמר על שער נקי פעמיים, וצריך לדבר על זה חברים, ולמרות שאנחנו פחות מסמפטים אותו, אבל מוחמד סלאח, 8 שערים, 6 בישולים, 11 מחזורים, סגן מלך השערים, סגן מלך הבישולים של הפרמייר ליג, אבל עם הכי הרבה מעורבות בשערים, בליגת האלופות הזכרנו את זה, היא ראשונה, מביסה 4-0 את בייר לברקונס, והקבוצה היחידה מושלמת אחרי 4 מחזורים, אז נתנאל אנדלשיין,
נתחיל איתך. מה הסוד של הרנס לוט? אני אגיד לך את האמת, אני עדיין לא יודע אם הוא כאילו מאמן גדול, או שקלופ פשוט השאיר לו קבוצה מטורפת, כי הקבוצה היא אותה קבוצה. אני אגיד לך מה, לא, מה יש לו שאין לא היה לקלופ. הוא מספר 6 על המגרש, יותר נכון 38, אבל ריין גרבנברג. הוא היה גם בעונה שעברה, חשוב להגיד. הוא היה, נכון, הוא היה, אבל הוא לא, בוא נגיד שהוא לא קיבל את האמון שסלוט נותן לו העונה, והוא מחזיר לו בגדול. אני בזמנו גם כתבתי כתבה עליו, ואמרתי שמי שכאילו שקלופ, אז חשבתי שזה, הוא ייתן לו יותר הזדמנויות ולטש אותו, כאילו זה היה לו מביל שלא מלוטש, ונראה שסלוט עושה את זה, וגרבנברך. מה הוא דורש מגרבנברך? כאילו, איזה תפקיד הוא נותן לו במגרש? הוא יותר שש, אבל אתה רואה שהוא כאילו גם לפעמים עושה כזה, פתאום מקליסטר שש, והוא הולך קצת להתקפה, אתה רואה אותו פורץ קדימה ובמתפרצות, וכאילו כל המתפנים לו, כל הכנפה מתפנים לו, הוא יכול לנבוא אותו או למסור, וזה סוד הקסם גם שלו, שאתה רואה אותו יותר מעורב, אתה רואה אותו שכל משחק הוא או שלוקח מצטיין או שהוא כאילו אתה יודע כאילו אתה רואה שהציון שלו מאוד גבוה. אפשר כמה שאלות יוסי ברשותך עד שיש שורד ליברפול? בטח. קודם כל בהקשר של סלח באמת מעניין, כי יוסי רמז לזה וזה נכון, גם אני באופן אישי מאוד לא אוהב אותו, למרות שהוא תקע את מקאבו בזמנו לפני כמה שנים, לפני 10 שנים, אבל באמת, גם אם הוא מכחיש את זה לפעמים, הוא מסתיר את זה, הוא שונא ישראל גדול הרי, אני בפנטזי, למשל, העונה, כל העונה הייתי בלעדיו, אמרתי, אני חייב, הכנסתי אותו בזמן, לפני השער והבישול עכשיו, אבל אי אפשר להתעלם ממנו, לטובה ולרע אפשר להתעלם ממנו, אני תמיד חושב, איך הייתי מגיב, אם היה לי שחקן כזה בקבוצה, אז באמת, אפשר לאהוב אותו בכל זאת, למרות כל הניגודיות הזאת, ובכלל, אגב, כל מה שהיה סביב ליברפול והשבעה באוקטובר, כל ה... גם נתייחס עוד מקצועי, כן, אבל כל העניין ש... שלא בדיוק גינו ולא התייחסו לאוהדים שנפלו, בכל זאת יש נגיד מחילה למועדון במרכאות והתקדמתם? השאלה מצוינת, ואני אגיד לך שאחרי השביעי אני לקחתי את זה מאוד קשה, ותקופה הפסקתי לראות ואפילו לעקוב באפליקציות והכל, ו... בסוף זה פשוט היה חזק ממני, כי תחשוב זה משהו שכאילו זה היה כל העולם שלי, וכאילו לא, היה לי חור, באמת חור, אפשר להגיד חור בלב, בוא נגיד אני אוהב את מכבי חיפה בארץ, אבל כאילו הפרמייר ליג זה היה ליגה מבחינתי, ואני היה לי, לקח לי, באמת נראה לי במשך כל העונה, כמעט לא ראיתי משחקים, לא ראיתי כלום, לא אכפת לי, והבנתי שזה חזק ממני, ובסוף כן חזרתי. בוא נגיד שאם כל אחד שיוצא עלינו, אתה יודע, או לא מגנה את זה, כנראה שלא היינו רואים כדורגל, או לא שומעים מוזיקה, או לא כל התחביבים הטובים, ושהם כאילו משמעות החיים בעצם. אלה חלק מאיתנו, ואני בוחר כאילו להמשיך לאהוב את הקבוצה כקבוצה, ואין מה לעשות, גם יוסי בניון שיחק בליברפול, ובוחר להתעלם באלגנטיות בסוף, ובאמת ליהנות מהמשחק. וסלח, אתה לא אומר? אני לא חוגג שערים שלו, אבל יש שערים שקשה לו לחגוג. לפעמים היה לו שערים טוב, אפילו עונה שהוא פשוט הביא פרצה לחיבור מחוץ לחווה שאתה... תשמע, הוא נראה חד בטירוף, ותשמע, יש לו מהירות אדירה, כוח פריצה, דריבל, ואתה יודע, חיתוך לאמצע ואז פעיטה. כבר עונה שמינית ברצף, זה הקטע הכי מרשים. One season wonder, כבר 8 עונות, בוא נגיד. כן. אז קשה לפרגן לו, אבל אי אפשר להתעלם מההשפעה והתרומה שלו, אבל לא נפרגן לו יותר מדי, שילך לעזאזל, סתם. אני חושב אבל נתנאל שאולי הדבר המשמעותי, ודיברנו על החיסרון של אליסון, אולי, ואני לא פותח פה פה, כי זה צמד הבלמים, זה וירג'יל ונדייק ואיברהים הקונאטה,
וירג'יל פתח ב-11 ומ-11 משחקים, קונטה ב-10 משחקים בינתיים, וכאילו, תשמע, אם זה נשאר ככה, עם צמד בלמים אדיר ועוצמתי, וכאילו גם פיזית, גם אתה יודע, טכנית עם כדור הם טובים, אז כאילו, אתה אומר, רק שישארו בריאים? כן, בעזרת השם. בנדייק נראה שהוא חזר לעצמו, לפחות כשהוא הגיע לליברפול ולבעונת האליפות. כאילו, אתה רואה אותו, אף אחד לא עובר אותו שוב. קונאטה נהיה בלם הבכיר של נבחרת צרפת. ויש להם המון בלמים, כן. כן, קונאטה יכול לשחק מגן. אני אגיד לך גם מה, לא רק הם, כל הקבוצה פתאום עושה הגנה, אתה רואה דרווין נוניז, חלוץ שעושה הגנה, אתה רואה כולם כאילו, כולם נרתמים, וכאילו נותנים הכל על המגרש, וארנולד ורוברטסון גם, חוזרים להגנה ועושים הגנה, וארנולד תמיד, למרות שהוא, השנה בינתיים הוא לא באמת תורם כמו שהוא, תורם התקפית כמו בכל שנה. אתה מבין, ושמתי אותו בפנטזי, והוא מסיים לי עם נקודה אחת. הוא סופג. בפנטזי הוא נורא. תגיד לי, שאלה אחרונה לגבי ליברפול, נתנאל, הכדורגל של ארנה סלוט הוא הכדורגל של יורגן קלופ? או שאתה שם לב לשינוי? זה מאוד דומה, אבל... בגדול זה, אני די בטוח שיורגן היה מעורב גם בבחירת המאמן, הוא רצה מישהו שדי משחק את הכדורגל שלו, ונראה שזה מאוד דומה לסלוט, יש את ה... של הלחץ הגבוה והמשחק המהיר, ולהגיע כמה שיותר מהר לשאר? הם פרצות, וכן, אתה רואה שכאילו, משהו עכשיו בקבוצה יותר חד, הם יותר חדים מול השאר, אפילו אלה ש... אפילו דרווין נוניז. בדיוק, לראות ש... בנדאפ כן, נראה לי שיש לו איזה 6 מעורבויות משערים ב-6 משחקים, זה מה שלא היה לו, לא יודע, בכלל, בליברפול. ז'וטה כשהוא על המגרש, הוא תמיד אחד, כן, אבל מקווה שהוא יחזור מהר גם, דיה זה עונה מטורף, התקפית. 5 שערים, 2 בישולים. למשל ראשון בקריירה מול ליברקוזן, שזה תורה. הוא בכלל שיחק חלוץ. הוא לא שיחק צד שמאל כמו שהוא רגיל. נראה שמשהו שם עובד, שאולי היה שם, אתה יודע, איזה שפצור שהוא היה צריך לעשות, שזה בול יתאים להם, שהכל ילך חלק. זה אבל זה, רואים שזה כן, קלופ השפיע פה הרבה. ומבחינת מי שבא ומי שהולך, טרנט אלכסנדר ארנולד יהיה בריאל מדריד בעונה הבאה, או בעונה שלאחר מכן? בגדול, אם הוא רוצה להתקדם, הוא כאילו, הוא רוצה להיות ג'רארד הבא, אני יודע, אבל כאילו אין סיבה שהוא לא ימצא קצת לראות עולם, קצת ספרד, ריאל מדריד זה אולי המועדון הגדול בהיסטוריה. אני יודע שהוא אוהד ברצלונה, אז אני לא יודע, כאילו זה המועדון השני שלו, שזה לא ליברפול. אבל יש את ג'וד בלינגהם בריאל, שזה גם משהו שמשך אותו, בטח. נכון, נכון, ג'וד בלינגהם, ואני מאחל לו, אני מאחל לו שיחווה, הוא תמיד כאילו יש לו בית לחזור, וגם יש לו מחליף לא רע בכלל לדעתי, שאני לא פה יכול להסתדר בלעדה. קונור ברדלי, גם כתבת עליו, כן, אם אני לא טועה. שאלה אחרונה, כי אני כל הזמן, זה, עולים לי דברים, היה דיבור על איזה אורלין צ'ואמני, נכון? לקישור האחורי. אבל נראה לי שריאל מדריד עוד נגיע לזה, אולי לא תשחרר אותו כי אין להם בלמים. היה המון דיבור, גם על קמאווינגה היה שמועות, על כל מיני. כן, גם יש דיבור שכרגה, הוא ברח לי השם של הקשר של סוסיידד. סופרנדי. לא, אבל הוא לא רוצה, הוא לא... יש דיבור שהוא החליף את רודרי בסיטי בינואר. נכון. והוא מתחרט על זה שאולי אנחנו יודעים. כן, תמיד טוב שיהיה לך עוד 6 גרזן, כי אתה יודע, עונה עוד ארוכה, יש פגרות נבחרות, ואתה חייב לחזק את ה... לפחות הקישור האחורי, יש לך את אנדו, שהוא לא רע, אבל אולי משחקי גביה וכאלה.
נתנאל, אתה מנחית לי פה פעם נוספת, רודרי. אז בואו נדבר על מנצ'סטר סיטי. הפסד רביעי ברציפות בכל המסגרות, וזה קורה לה לראשונה מאז איזה תחילת שנות ה-2000. 2006, נכון. ולראשונה בקריירת האימון של פפ גוארדיולה, היא מודחת מגביע הליגה, היא מובסת על ידי ספורטינג 4-1 בליגת האלופות, והיא נראית פשוט שילוב של גם עייפות, גם סובה, גם סגל קצר, גם חסרת רעיונות, ואני חושב שזה, באתי לשאול את זה ורושם לעצמי בליינאפ את השאלות, אבל אני אומר לעצמי שזה שילוב של הכל, כאילו זה גם סובה, זה גם איזה תחושת מיצוי, גם יש פה איזה תחושת אסק של פפ גוארדיולה שהיה דיבור על איזה נבחרת ברזיל, וכל גם עניין התיקים והאשמות נגדה, והפציעות כמובן שרודרי גם הייתה סטטיסטיקה מטורפת של הפסדים, שסיטי לא הפסידה בליגה איתו, ובלעדיו איזה 4 הפסדים, כמה זה היה? 13 משחקים? וזה הפציעה של דה בריינה שחסר השחקן היצירתי, וזה שגם פיל פודן לא כל כך נכנס לעונה, לכושר, וזה גם העזיבה של חוליאן אלוורז שאף אחד לא הגיע במקומו, וגם החיסרון פתאום רובן דיאז לא בהרכב, ויש לך את השחקן הצעיר הזה שנכנס, ברח לי השם שלו, זה כל כך שילוב של, מה זה? אני זוכר גם את שמו, השם מוזר קצת. לא, יש בו משהו, אבל זה לא רובן דיאז. וכל השילוב הזה של ביחד יוצר סיטי שבמרחק 5 נקודות, זה לא בשמיים, אבל אתם רואים סיטי פגיעה מאוד, וחסרת רעיונות, ועייפה, והפעורה כזאת, ואת אומר בונה זה מנצ'סטר סיטי, הורגלנו לראות אותה גם אם היא פתאום מסתבכת, היא לוחצת על הגז, על הדפשה, ונותנת בראש, ואפשר אולי גם פתאום אני נזכר, תשמעו, גונדואן זה לא גונדואן, שאנחנו רגילים, וזה הכל ביחד. טוב, רואי זגה, ככה, הקשבת יפה לנתנאל, אז אני רוצה לשמוע אותך. הקשבתי בנימוס, כן. קודם כל, רק על ליברפול, אני אגיד בקטנה, שדווקא נתנאל אמר שהיא חדה, וזה נכון, אבל אני עכשיו בדקתי והופתעתי בעצמי, שב-XG הייתה אמורה לכבוש אפילו יותר, מה שהיא כבשה איזה 2 שערים יותר, שהאמת שבתוכן זה... דרווין נונס, חברים. כמה היא טובה דווקא, זה כאילו, אמנם היא כאילו לא כל כך חדה, אבל היא מגיעה להמון מצבים, והיא משחקת כדורגל שוטף, ואפרופו סיטי, בדיוק ההפך מסיטי, של 4-5-6 משחקים האחרונים, משחקת כדורגל, כל הזמן מצבים, כל הזמן, כאילו אני לפעמים פותח משחק של ליברפול, לרגע, הולך רגע, 3 מצבים פספסתי, אתה יודע, זה כדורגל הכי מהיר, באמת יותר מהיר אפילו משהיה אצל קלופ, יותר תכליתי, יותר מגיעים למצבים, אז זה אולי באמת הנקודה, מגיעים להמון מצבים, מאוד מאוד תכליתים, כאילו לא ממזמזים את הכדור, גם אצל קלופ זה היה משחק לחץ ומשחק כזה, אבל פה זה אפילו יותר, מדלגים, כמו שבאמת הוא אמר, העניין עם חרבנברג, הוא גם, הוא לא באמת קשר אחורי קלאסי, הוא דוחף את המשחק, וקליסטר בטה, זה קבוצה מאוד מאוד התקפית, וסיטי, באמת, דיברנו על רודרי, אבל גם דה בריינה, אני לא בכלל סגור, הוא כבר המון זמן בחוץ, כבר אני זה, הוא כבר בחוץ בערך, ופודן, בעיניי אולי אחת החידות הכי גדולות, פודן היה שחקן העונה בצדק, והעונה הוא נראה כמו שחקן שירדן שואה עדיף עליו, כאילו, לי בראש, אתה יודע, ירדן שואה נותן מסירות שפודן הוא... ואירלין גילנד, ועל הכל, הוא מגיע למצבים, כאילו, תחילת העונה הוא פתח מדהים, ואפרופו XG, עם ניצול, כבש 4 יותר משהו היה אמור, לדעתי, את המשחקים של העונה כתבתי את זה, ואחר כך, עכשיו הוא על 4 פחות, כאילו עכשיו הוא התאזן בדיוק, לכבש כמה שהוא אמור, ממש התאזן, וכשהשחקני מפתח האלה חסרים, ואלנד ופודן נראים ככה, אז באמת זה נראה רע, העניין גם שאני לא אהבתי שמתאוס נונס, שהוא אחלה שחקן האמת, משחק איתו באגף אבל, אני גם לא הבנתי את זה, כאילו אתה יודע, אתה צריך את השחקן
דריבליסט מהיר שרץ לעומק וכאילו, הוא לא כזה. גריליש ודוקור, גריליש היה פצוע קצת, אבל יש לו שחקנים שם, והוא פתאום שם אותו שם, ואגב גם סטונס נהדר לכמה משחקים, הוא לא מספיק קשיר, שזה גם בעיה. יש לו פציעות, מישהו רשם לי השבוע בטוויטר וזה נכון, יש פציעות שם, אי אפשר להתעלם מזה, אבל גם עם כל הפציעות זה לא אמור להגיע לארבע הפסדים ברצף, לא לארבע אחד מול ספורטינג, שכמה שקבוצה טובה, ודיברתי עליה, זה עדיין היה משפיל בעיניי לסיטי התבוסה הזו, ובכל זאת אני רק אסכם את הדברים, אני לגמרי לא אופתע אם סיטי תיקח בכל זאת עוד אליפות, נראה לי שאף אחד מאיתנו לא אופתע. כמו חשוב, כן, שמשום זה... לגבי פפ, אתם רואים אותו ממשיך מעבר לעונה הנוכחית? אם הוא רוצה הוא ימשיך, זה כבר שאלה אחרת, אם הפפ רוצה. אם היינו יודעים עובר לו בראש, היינו גאונים. תשמע, אני, כן, קצת אני רוצה לדעת מה עובר לו בראש. אני... כשראיתי את הידיעה הזאת על נבחרת ברזיל, אמרתי לעצמי, וואלה, מעניין. כאילו, זה לא עכשיו איזה נבחרת פח, זה נבחרת עם ים כישרון, שצריכה איזה מישהו, איזה דמות כזאת, שתוציא מהם הרבה יותר, כי זה נראה איזה אסופת שחקנים, כל כך כישרונית, שביחד הם לא מחברים את הרבע מהפוטנציאל שלהם. אז אני מאוד רוצה את זה, אבל שמעו, החיסרון של רודרי מאוד משמעותי, ואם היא תגיע לינואר, כשהיא עדיין במשחק וקרובה שם להכל, ותצליח להביא איזה זובימנדי פתאום, אז כן, יש מצב שכבר אנחנו מדברים על אליפות מאה חמישית ברציפות, וגם הכל נזיל ופציעה אחת או שתיים בכל קבוצה יכולה להשפיע, אני רוצה שנדבר בקצרה על ארסנל. חיכיתי עם זה, חיכיתי עם זה. חידה בשבילכם, לשניכם. איזה קבוצות כבשו העונה יותר שערי ליגה מליברפול? אני חושב שלא עברתם, אז זה מעניין. טוטנאם. טוטנאם, נכון. מי עוד? שלוש קבוצות. סיטי. סיטי, כמובן. סיטי. ומי השלישית, נכון? הם ברייטון או משהו? יכול להיות? לא. משהו מפתיע. נוטינגהאם. פורסט? לא, פורסט הפגה מעט יחסית, לא כבשה הרבה כל כך. לגלר או שתקח, ככה עוד ניחוש אחד. לא, הנה, עכשיו אני אכנס בלייב לזה. תלך לך. ברנטפורד. ברנטפורד, שזה מופיע מאוד, כן? וואו. כן. יש להם איזה סי שהם מפקיעים על הדקה הראשונה, זה... כן, זה לדעתי עצר כבר, אבל היה להם איזה רדיו. כן, אין טוב. אני חושב שיש להם קבוצה ומאמן, כאילו... כן, מאמן מאוד מעניין. מוסה ומוספרנק, הדני. אלבואמר, אז אני לא הולך לבדל את השיר של השחקנים. המאמן שלהם גם, צריך למאמן טוב. הם קבוצת אמצע קלאסית, נקווה לראות מהם ביותר. אני אוהב את הכדורגל שלהם. כן. טוב, אז ארסנל בקצרה, כי אני רוצה שנספיק לדבר טיפה על יונייטד. גם לא מרשים, ה-1-1 מול צ'לסי, רק ניצחון אחד בחמשת המשחקים האחרונים בכל המסגרות, וזה גם מול פרסטון, מתחתית הצ'מפיונשיפ בגביע הליגה. זגה, מה הבעיה שם? כאילו זה עכשיו רק אודגור חזר, אבל יכול להיות שהיא צריכה אותו יותר שם? זה הבעיה של אודגור. קודם כל, ארסנל צריכה חלוץ. אפשר לחבר את כל הקצוות. בעיני ארסנל צריכה לשפוך כמה כסף שהיא יכולה להביא את גיוקרס. זה השחקן שתפור עליה כמו חוט ומחת, כמו כל דימוי שנמצא. היא צריכה חלוץ 9 קלאסי, וזה השחקן הכי מתאים, וגם עוד פעם הוא לא באיזה, קבוצה שאם ישלמו לה סכום נכון, היא תמכור אותו בסוף. יש לו סעיף שחרור של, כנראה שעכשיו עלה לאיזה 100 מיליון, אז כאילו תצטרך. שישפחו את ה-100 מיליון, ואם שחקן כזה, הם יכולים לקחת אליפות באמת, וגם לקחת אפילו צ'מפיונס בעיניים, קבוצה מעולה, שהאברץ לא באמת חלוץ, ובטח עכשיו כשאודגור חזר, כשאודגור יוצר את המצבים, ואודגור עושה את כל התנועה, גם דקלן אגב יוצר המון מצבים, ובנוייט גם הגנים עושים עבודה מדהימה, הם חייבים חלוץ בעיניי, וגם הייתה להם את הבעיה בהגנה, שעוד פעם היה את החוסר הזה של סליבה עם האדום, וגבריאל נפצל, שניהם חזרו כבר הרי, ולא הייתה בעיה, וקימפר נפצל, וקלפיורה נפצל, הם כולם ככה באיזה רוטציה כזו, אבל
הוא התקשה ככה לרוץ עם הגנה, עם חוליית הגנה קבועה. אני חושב, נראה שעכשיו כולם חזרו מהמשחק האחרון הרי, וגם מרינו כאילו נפצע שוב, אבל לא באמת איזה שחקן מפתח שם כרגע עדיין. זה הבעיה לדעתי, כל הפציעות והחוסר בחלוץ, סיכמתי את זה הכי מהר שאפשר. החוסר בחלוץ היא באמת הבעיה הכי גדולה שלהם בשנים האחרונות. אני לא יודע למה הם לא הביאו חלוץ אמיתי עד עכשיו. גבריאל ג'סוס הוא אחלה, אבל כאילו, אתה צריך מישהו בכושר, מישהו... הוא אפילו לא פותח שם, מי שפותח זה אברס, והוא לא... וגם עד שהוא כובש הוא בנבדל. את האמת גם משהו שראיתי במשחק נגד צ'לסי שפחות אהבתי, זה כאילו... קו הגנה מאוד נסוג, הם שיחקו, הגול שהם ספגו, הם עמדו 6-4 ולא לחצו, ראיתי זה ניתוח שלה. ארטטה פחדן, את זה גם חייבים להגיד, במשחקים גדולים, הוא משחק קצת כמו מוריניו באמת, לא כמו הפרט וכל הדבר. לא כמו המורה שלו. זהו, שאני לא מבין את זה, כאילו, ההתבטלות הזאת, כשאתה ארסנל, וכשאתה צריך את הנקודות, יש איזה פחד כזה שהניצחון לא יברח, ואתה הולך אחורה ומנסה ומשחק כמו איזה קבוצה קטנה, ואז באמת ראיתי את הניתוח של זה, ואתה רואה שהם פשוט יושבים מאוד נמוך ולא לוחצים, ומזמינים את צ'לסי, ובסוף זה עלה לה בשער. מול ליברפול היה אותו דבר, מול סיטי היה לו אדום כביכול, זה היה תירוץ, אבל היה אותו דבר. כן. זה עוד יחסית, בוא נגיד ככה, מובן, אבל אז גם, אתה יודע, הם עשו דברים, ובסוף גם ספגו, אז זה לא עזר לו. מול בבית, אבל, מול ליברפול בבית, ב-2-2. הוא גם קיבל אדום, הוא לא קיבל אדום סליב. גם, נכון, אבל עוד פעם, זה, מה, זה היה אדום של סליב. זה היה אדום סליב, לא היה, ו... כן, אני כבר לא זוכר. אבל יש משהו במה שאתה אומר, ואני, וכאילו יש את הפחד הזה ש... מאמן מצוין בעיניי, אבל הוא פחדן, וגם לי לקח זמן להבין את זה, כמו שאמרת, ראו את זה מצוין מול צ'לסי, שהיא קבוצה פחות טובה מארסנל אפילו, הוא הלך אחורה, הוא כאילו אמר, יאללה, טוב לי טקו, טוב לי בטח 1-0, זה עוד היה ב-1-0. לא, זה היה ב-1-0, כן, אז הוא רוצה לשמור על היתרון. גבריאל נפצע, ואותו משחק סליבה קיבל אדום לפני, לא משנה, הוא היה בבית. והוא היה עם קיור ושמה. נכון, זה לא היה אדום, זה היה יותר גרוע מהאדום אפילו. בדיוק. לא, איתם הוא לא היה סופג את השאר שהוא ספג אז. טוב, מנצ'סטר יונייטד, כמו שאמרתי, הקלטתי ספיישל ענק עם עידן סטרוביציק, אוהד ספורטינג אמיתי, באמת, לא AI, אוהד אדיר, באמת, איש עם מלא ידע, ובאמת מבין עניין בספורטינג וכדורגל פורטוגלי, ועם מרק חורשנסקי, שהוא מנהל מועדון האוהדים של מנצ'סטר יונייטד בישראל, וזה באמת פרק מרתק, כל מה שאתם צריכים לדעת על כל השינוי הזה, אז תאזינו, תצפו, אבל כן חשוב לי לדעת מה אתם חושבים שיקרה ביונייטד עם רובן אמורים. זגן, אתחיל איתך. לדעתי, בוא עוד פעם, אני אנסה לקצר, לדעתי ההתחלה תהיה לו קשה, כי לכל מאמן שמגיע לקבוצה כזו זה קשה, וגם בספורטינג ההיא, לקח לו גם אז, הוא הגיע, התחיל באיזה ינואר לדעתי, או משהו כזה באמצע. במרץ, וגם לקח לו זמן, הוא לא לקח הרי אליפות בעונה הראשונה, אלא כאילו בעונה אחר כך, אחרי שנה וחצי, לוקח לו זמן, אומנם זה כאילו די מהיר, אבל לוקח לו זמן, הוא לא יסדר שם הכל תוך כמה חודשים, הוא יצטרך, עוד פעם, השאלה כמה רכש יתנו לו וכמה זה, לדעתי, ברונו מצד אחד כאילו הוא מאוד תואם את פדרו גונזלווה שהפורטוגלי שהיה אצלו, אבל ברונו מצד שני, היופי בספורטינג שלו היה שהיא קבוצה בלי אגו בכלל, וברונו הוא שחקן שרוצה את הכדור אצלו כל הזמן, וזה תהיה בעיה בעיניי, אני מקווה שהם יצליחו לפתור את זה. רשפורד לדעתי יכול מאוד להצליח, דיברו בטח מקצועית בפרק שאני אשמע, על המערך הזה, ה-3-4-3, הוא מאוד אוהב שלושה בלמים, ליסנדרו מרטינז יכול להיות שם בול, וגם דיאגו דלות למשל יכול להיות טוב, אבל עוד פעם, הוא צריך קצת לשפץ את הסגל,
לדעתי חייב לקבל זמן, כאילו יכול להיות שהוא יסיים את העונה הזו לא טוב, מקום שישי נניח אפילו, שוב מחוץ לצ'מפיונס, והאוהדי יונייטד יתחילו להגיד מה, איזה פלופ, איזה זה, וזה תהיה טעות, כי הוא מאמן מצוין, ולא תמיד, עוד פעם, גם סלוט הגיע בקיץ, זה סיטואציה שונה, אבל לא תמיד זה קורה ככה, כל כך מדהים, ולדעתי יהיה לו קשה, כאילו גם את זה חשוב להגיד בעיניי, יהיה לו קשה, והלוואי שלא, כאילו הלוואי שיונייטד עכשיו, אני לא יודע, יונייטד לא אוהב אף קבוצה, זה קצת כמו יוסי נראה לי, נכון? חוץ מהקבוצה שלי בארץ, לא אוהב אף קבוצה, אבל... לא, אבל אני מסמפת מאוד את יונייטד, אני רוצה שהיא תחזור ל... חוץ מהאוהדי ליברפול וסיטי, אולי כולם מסמפתים את יונייטד בסוף, אבל קבוצה ששם גדול, שבעבר שנים הייתה קבוצה שכיף לראות, והיום היא קבוצה שהכי פחות כיף לראות אולי, אז כולנו נהנה מזה, בטח אם זה יהיה בכדורגל של, של המורים ההתקפי הזה והמענה, אבל זה יקרה זמן. אני חושב, כן, אני חושב שהדבר הכי משמעותי, שהאוהדים צריכים לראות זה דרך, ואחד הדברים, הכישלונות של תנח, שלא ראו דרך ולא ראו שום איזה גרף התקדמות, אם מדברים על ארסנל של ארטטה, אתם ראיתם בכל שנה התקדמות הדרגתית, גם בכדורגל, גם ברכש, גם במה שהוא רוצה מהשחקנים, ולא ראיתם את זה מיונייטד של תנח. נתנאל, אתה חושש? רגע, הוא היה אחד המעמדים לליברפול. הוא מעמד רציני היה. כן. אני לא באתי עליו כאילו הראשון, יש מצב שהוא אמר לו אפילו. הוא אמר לו גם לווסטהאם באיזשהו שלב, היה שם משהו מוזר. היה דיבור שהוא החליף את פפ בקיץ גם, הוא מאמן מאוד מעורך בעולם הכדורגל. אני מהמעריצים המשבעים של תנח, אבל סתם. אני חושב שאם באמת ידעים לו זמן, והתנק פתוח, אני חושב שהוא יכול לעשות, להחזיר את יונייטד לגדולתה. אני אומנם אוהד ליברפול, אבל כאילו, אני מאוד אוהב את המשחקים, את התחרות מול יונייטד, לדעתי זו התחרות הכי גדולה בפרמייר ליג, לא משנה מסיטי עכשיו, ארסנל, זה כאילו הקלאסיקו של הפרמייר ליג, ואני אשמח שהם ייתנו פייט חזרה, מה שנקרא. רובן אמורים להצליח, לדעתי. זה המתבקש. אז זהו, אז גם אחד הדברים המשמעותיים זה שיונייטד במשחקים הגדולים ראית שלפעמים היא פשוט לא מגיעה, וזה לא מנצ'סטר יונייטד הגדולה, זה קבוצה קטנה, ואני חושב שזה קודם כל להחזיר זהות למועדון הזה, ולהחזיר זהות של קבוצה גדולה, וזה לאט לאט, אבל זה דברים שלוקחים זמן. אני מאוד חושב שזה גם האיש הנכון, כי בנוסף לזהות שלו והדרך, יש לו גם יחסי אנוש טובים, והוא צריך את הקרבה הזאת עם השחקנים כדי להוציא יותר, דיברנו על, גם בפרק על יחסי אנוש של תנח והבעיות שלו, ואחת הטעויות שלו זה באמת הדברים הללו, שהוא מאוד בן אדם קר, אבל טוב, נחכה. דבר אחרון, רוד ון ניסטלרוי לא ימשיך בקבוצה, ככה דיווח מהשעות האחרונות, ולמרות שהוא עשה שלוש תוצאות טקו, ניצחונות, שלושה ניצחונות וטקו בארבעה משחקים, כן, הוא לא ממשיך, אבל מאוד מעניין לאן הוא ילך. טוב חברים, בואו נעבור לספרד, לליגה, וככה נתחיל עם ברצלונה, כי זה יותר טרי אצלנו, היא מפסידה אתמול בפעם השנייה העונה, 1-0 בסוסיידד, אבל כולם מדברים על הנבדל שלא היה, ששרקו בשער של לבנדובסקי, במצב של 0-0. ושוב אני אגיד ואני אדגיש, אני לא אוהד אף קבוצה באירופה, ואני לא אכפת לי מי תיקח חליפות, ברצלונה או ריאל מדריד, או אטלטיקו מדריד, או דפורטיבה לקורוניה, תחזור לגדולתה. לא היה נבדל, סליחה, לא היה נבדל, אני כבר התבלבנתי, היה גול חוקי, אנטי תתנחל. ראו עכשיו, שתחררו איזה זווית נוספת. צל, אין לך מה להתנחל. לא, אבל כאילו, זה מעצבן אותי, כי אני לוקח צעד של אובייקטיבי, של אוהד אובייקטיבי, וכאילו אני רוצה שהכדורגל יוכרע, הכדורגל, ולא בדברים אחרים. אני חושב שראית את השידור,
אז אמיר, שכולנו אוהבים ששידר את המשחק, אמר שם, אמר שם בנחרצות, זה גול, זה גול חוקי, זה גול חוקי, והוא צודק, כאילו, ועוד פעם, אני לא אוהב את הקונספירציות של, אם לא זה, הם היו מנצחים, וזה וזה, זה אני לא אוהב, הם שיחקו לא טוב, שיחקו לא טוב. נכון, אבל זה לא משנה, זגה, כי אתה לא יודע איך המשחק יתפתח, כי אם אתה עכשיו מוביל 1-0, ומתי זה היה? כבר באיזה דקה? מחצית ראשונה שמה. אז המשחק היה יכול להתפתח אחרת, ונכון? את זה אני לא יודע, ואת זה כבר אתה יודע, זה למקומות אחרים מה היה קורה, אם זה לא כדורגל, הם שיחקו לא טוב, והגיע להם להפסיד, פרקטית הגיע להם להפסיד, ואתה יכול גם להגיד, מה אם סוסיידד הכדור טיפה הולך ימינה פה, היה נכנס, מה פה? הגיעו להמון מצבים סוסיידד, והיו יותר טובים. זה לדעתי עובדה גם, אי אפשר להתווכח עם זה. אבל הגול הזה היה 100% גול. כאילו בכלל אין מה להתווכח, ומעצבן שבכלל לוקחים את הדיון למקומות האלה. היה גול, ועבר טועה, אנשים טועים, גם בארץ יש טעויות כאלה. אין ספור. כן, אבל קודם כל רואים שגם באנגליה ראיתי משחקים, ואתה אומר טעויות כאלה שאתה... אם זה היה קורה פה בישראל, אז כולם היו מרימים וצועקים, וזה כמו, יש טעויות בכל זה. אבל זה באמת החלטה מזעזעת וקשה, וקשה שזה באמת מוכה ככה. אבל בואו נדבר על זה שלמין ימל לא משחק. פתאום ברסה נראית אפתית כזאת. גם את זה, לדעתי לוינטל אמר בשידור ש... או אמר את זה, אתה יודע, זה מוגזם, אבל יש בזה משהו נכון, שבמשך שנים ברסה הייתה תלויה באיזה כוחה, שהשם הפרטי שלו מתחיל באות למד, ככה אומר. גם היום זה נראה שזה ככה. למין ימל, שהוא לא נמצא, זה, הקבוצה נראתה רע. לא בסדר ולא, זה נראתה רע. איבדו שם כדורים, גם מישהו ראה את הדימויים של הספייס ג'ם, שלקחו להם את הכוחות, והיה כל מיני כאלה. ראיתי את המשחק עם אבא שלי, וכשאני רואה אותו כדורגל, הוא תמיד אומר לי, שים את הטלפון בצד, שזה קשה, יוסי מי כמונו יודע, שים את הטלפון בצד ובואי להתרכז במשחק. הסתכלתי, ובאמת 90 דקות לא התנגדתי בטלפון ולא בכלום. זגה, זה מה שאמרתי לילד שלי במשחק בטדי, כי זה היה משחק באמת קשה לצפייה, וזה דור שבאמת קשה לו להיות מרוכז 90 דקות, אבל למזלי בסוף כאילו הוא היה בתוך המשחק ורע. כן, אוקיי. אז הסתכלתי והתעמקתי במשחק, וסוסיידד שפתחה את העונה רע דרך אגב, הייתה הרבה יותר טובה, שרלדו בקר שם הגיע להמון מצבים, וטאקי קובו שם עשה כל מה שהוא רוצה, וגם הקישור זובימנדי אפרופו נתן הופעה מדהימה, בזמן שברצלונה איבדה אין סוף כדורים, ורפיניה לא היה קיים למשל, שפתח את העונה מדהים, דעתי לא היה לו ביתה אחת אפילו לעבר השער, או אולי אחת, לבנדובסקי גם, למה הייתה שער שעוד פעם, שהיה צריך להיות חוקי, לא עשה כלום. ובכלל, פרמין באגף לא בא לידי ביטוי. דני אולמו, כשעלה גם, הוא לא היה קשיר לגמרי. יש תירוצים, עוד פעם, קצת כמו סיטי וכזה, יש תירוצים. אבל לדעתי גם בלי למין ובלי אולמו, כל המחצית, כל ה-60 דקות, כמה שהיה, זה לא אמור לראות רע כל כך, וזה נראה רע. אם זה היה קלאסיקו למשל, הם לא היו מנצחים לדעתי גם לא 1-0. מפסידים כאן. או 0-0 עם הרבה נבדלים של מבפה. נתנאל, אתה חושב שזה יכול לגרום אולי לככה, טוב, אולי הפגרה באה לה בזמן, ככה, גם למין ימה להחזור לעצמו. אז כאילו, באה להם טוב הפגרה הזאת. כן, לגמרי, לפעמים הפגרה עוזרת לשחקנים, אתה יודע, אלה שבדרך כלל לא הולכים לשחק בליגת האומות, הם שומרים על עצמם פה במציאות, גם ארנון נמצא, כנראה יחזור אחרי הפגרה, אז יכול להיות לפעמים שהפגרה טובה יותר לשחקנים פחות להורדים, אבל כן, זה בא בזמן בשביל אוהדי ברצלונה, ובכללי בשביל הליגה הספרדית. כן. טוב, בואו נעבור לדבר על היריבה. ריאל מדריד מביסה 4-0 את מיורקה. ועם שלושר, לא את מיורקה, למה אמרתי מיורקה? ססונה, זה היה שחור ואדום. שלושר אדיר של ויניסיוס, שככה הוציא את כל העצבים שלו,
והשער הראשון של ג'וד בלינגהאם העונה ב-13 משחקים בכל המסגרות, אבל הדבר הכי משמעותי במשחק הזה, ללא ספק, אני חושב, זה עדר מיליטאו, שקורא את הצולבת, פעם בברך שמאל, אחרי שבעונה שעברה הוא קרא את הצולבת בברך ימין, וגם רודריגו קורא את האמסטרינג ויעדר 5-6 שבועות, שזה באמת קרע לא פשוט, לא קטן. זגה, שמע, זה דבר כאילו, מישהו כתב לי בפייסבוק רגיל, והם צריכים לבדוק את המזוזות, זה אחרי קרבחל, זה אחרי קרבחל, שמע, זה לא רק צולבות בקבוצה, זה צולבות בהגנה. ריאל מדריד, עם כמה שעל המגרש והמועדון אולי עם הכי הרבה, נקרא לזה מזל וווינר, אפילו אפשר להגיד מזל באיזשהו מקום גם, מחוץ למגרש ובעניין הפציעות, זה המועדון הכי חסר מזל אולי בעולם, כבר שנים, זה התחיל עם עדן עזר, שנרכש ב-100 מיליון לא, בוא נגיד שעדן עזר זה לא, זה אשמתו. הוא נפצע כמה פעמים, לפני זה הוא לא נפצע, דעתי פעם אחת כל הקריירה או פעמיים, בריאל הוא נפצע גם כמה פעמים, את זלזל והכל, אבל נפצע לא פעם, זה המשיך עוד פעם עם מיליטאו לפני, ועלה בה אפרופו, גם שהגיע והוא פצוע כבר תקופה ארוכה, קורטואה, וגם מתקשה לחזור, נכון. קורטואה, קרבחל, מיליטאו, עכשיו אתה אומר גם רודריגו שלתקופה יעדר, גם ויניסיוס אגב בעונה שעברה לתקופה היה פצוע, כאילו זה תקופה סובה. לא, אבל זה, אתה יודע, זה הצולבות, ויש גם את הצחי אורמוס החדש, הילד בגיל 16, שגם כן. קרה, אני אומר, בונה, זה כאילו, זה, מה קורה שם בהגנה? חוסר מזל לא נורמלי, ובאמת, לא, אם זה היה מועדון יותר קטן, הייתי אומר שבאמת הלכה העונה ולא יהיו בצ'מפיונס, אתה יודע, אם זה היה קורה אפילו לאיזה אתלטיקו, כן? ריאל עוד, אתה יודע, יכולים בינואר, פרץ בסוף יבין שהוא חייב, ינחית איזה שני בלמים ברמה, ויפתור את העניינים תוך כדי, ויש שמות, דיברנו השבוע גם בקבוצת וואטסאפ, יש שמות, יש המון שמות, הבלמים של ספורטינג, אפרופו יש איזה שניים, שלושה מעניינים, ובנפיקה את אנטוניו סילבה, ויש שמות, אבל כן. בעיה. אז אני חושב שזו בעיה, כי כל בלם כזה לאנטוניו סילבה, גם איזה, יש לו איזה סייף שחרור, בלם אדיר, כן? יש לו איזה סייף שחרור של איזה 100 מיליון, אבל תשמע, יש את סרחיו רמוס, וככה סרחיו רמוס, שחקן החופשי, יכול להגיע גם עכשיו, ואולי עד ינואר, פתרון זמני כזה. נתנאל, אתה היית מחזיר את רמוס? בגדול כן, כי אין לך משהו, אין להם משהו יותר טוב לעשות עד ינואר כרגע, וגם כשחוזר לך כזה סמל של המועדון, לפעמים, אתה יודע, כולם נלטמים ביחד, יאללה, כאילו, מקפיץ את האווירה של השחקנים, וכאילו, עם הכל, ועושים הגנה, וזה יכול להשפיע גם על המשחק ההגנה שלהם. אני לא יודע כמה הוא ברמה היום, אני כאילו עוקב אחר באינסטגרם, אני רואה שהוא כל הזמן עושה אימונים, והוא כאילו בכושר, אבל כושר המשחק, אני לא יודע כמה הוא באמת יתרון לריאל בקטע הזה, אבל כאילו, זה פלסטר על, על צולבת, בוא נגיד ככה. כן. הם חייבים מגן ימין לטעמי, כי בסקז הגנתית, לא ברמה בכלל. כן. אז דובר על טרנד, אולי בטעות שיביאו ויוציאו איזה 50 מיליון אירו בינואר, אבל אני לא רואה את זה קורה. יש עוד בלם שאולי הבלם הכי יקר החופשי כרגע, ואני לא יודע מה קורה איתו, עומר אסולה, הוא היה ברדבול זלצבורג, גם בלם צרפתי בן 24, הוא ללא קבוצה, הוא עזב את רדבול זלצבורג, הנה הוא מגיע לאודינזה, אז טעות, בקיצור, אני רואה שעכשיו הוא מגיע לאודינזה ב-2025 בינואר, אז קיצור, קבלו ביטול, אחלה בלם, באמת אחלה בלם, ומאוד הפתיע אותי שהיה ללא קבוצה, אני בכל מקרה הייתי מחזיר היום את סרחיו רמוס, ואם הוא מגיע לו לשחק, שישחק, אבל שיגיע לשם, שיתרום מהניסיון שלו, חדר הלבשה,
כאילו אין מה להפסיד במקרה הזה, וגם לא חושב שהוא ידרוש איזה מזכורת מטורפת. כן, כן, מה חסר לו בחיים? היה בפריז, עשה כסף. זה אגב, מילה על אתלטיקו אולי? חוליאן התחיל להתחבר, קבע שער ניצחון הרי השבוע. היא לא נראית טוב, נראית הרבה פחות טוב ממה שחשבנו שהיא תיראה, בטח בשלב הזה של העונה. הסטאר רכשים יפים, דיברנו על זה. אבל לפחות ההגנה התחילה להתייצב, ספגה בעצם שער אחד בארבעת המשחקים האחרונים, כולל זה למעשה השער מול פריס סן ז'רמן. נראית יותר טוב הגנתית, יותר כמו קבוצה של צ'ולו, יותר מסודרת. התקפית עוד פעם הרבה פחות ממה שציפיתי, ממה שכולם ציפו נראה לי. אבל היא תסיים כנראה במקום השלישי הקלאסי שלה. היא חזרה לשם, למרות שחסר שם המשחק לוויה ריאל. הם כנראה במקום. אבל מבאס, מבאס איך שהכדורגל שלה חזר להיות אפור שוב. משהו שם לא התחבר, אני חשבתי שבאמת גם יחד עם חוליאן אלוורז, אהוב ליבי וסורלוט שהגיע אחרי עונה פנטסטית, חשבתי שזה יראה אחרת, אבל תשמעו, זה 7 נקודות ממקום ראשון מברסה, ולכו תדעו איך העונה הזאת מתפתחת, אני אמרתי שאני כן רואה אותה נאבקת דווקא עם ריאל מדריד על האליפות, אבל פתאום ברצלונה עשתה את מה שהיא עשתה, אבל מעניין מאוד איך העונה תתפתח, וכשגם נחזור מהפגרה. חברים, נעבור לאיטליה, ואני לא זוכר דבר כזה, אני חושב, בשום ליגה. צמרת משוגעת, המחג בין נאפולי המוליכה, שעם 26 נקודות, לשישית יובנטוס, עומד על 2 נקודות בלבד, ומילאן השביעית עם משחק חסר, אם היא מנצחת, היא יכולה לצמק את הפער מנאפולי ל5 נקודות. זגה, לא היה דבר כזה, אה? כן, פתיחת עונה הכי מטורפת שאפשר. ועוד פעם, והכדורגל הוא מדהים. קבוצות פיורנטינה שם מחלקת חמישיות, שישיות, לא מזמן נתנה איזה שביעה, אני כבר לא זוכר, היה לה משחק מטורף. כן, מוסקין, זהו, חזר לעניין. 3 ראשון בקריירה, זה לא עובר. כן. דיברתי על החמישייה מול רומא, שזה הניצחון האדיר שלה, לפני זה 6 מול לצ'ה, פיורנטינה הקטנה, אטלנטה, כמו שהתרגלנו כבר, 31 שערים ב-12 משחקים, נאפולי אדירה, לאציו, עוד פעם, זה לא רק הקבוצות הקלאסיות האלה שחשבנו, וזה הליגה אולי שהכי כיף לראות באמת, הכי צמודה, הכי מעניינת, המון גולים, אם אתה רוצה שרחיב על קבוצות ספציפיות אפשר, אבל ככה בגדול, זה באמת הליגה שהכי שווה לראות, מבאס רק שעל הערוץ 1-2 הזה, הם לוקחים 20 לערוץ, אבל בסדר, נתמודד. נתנאל, מה אתה אומר, זה יימשך המרוץ המשוגע הזה? אני אגיד שקונטה מצא פה נוסחה, אני חושב שנאפולי יקחו את האליפות בסוף, לדעתי, כאילו אומרים. אין להם אירופה גם. משהו, כן, יש להם גם את הנוסחה הכי טובה, זה קונטה ולוקאקו, זה קלאסי אליפות, אין כבר הרבה אליפות בסוף. כן, וכבר צחליה שככה חוזר לעצמו. כן, יש שם זה, ואני חושב שקונטה גם... מה זה? סקוט מקטרומני. כן, כן. אז באמת יש עונה משוגעת. מילאן פתאום רפאל אראו חוזר גם לעצמו עם צמד במשחק האחרון. יובנטוס ששם נמצאת. אבל כמו שאמרתי בפרק האחרון, 2 פרקים האחרונים כבר אני מדבר עליה, על אטלנטה, מקום שני, נקודה הפרש, התקפה הכי טובה, 31 שערים, בא לי שיהיה לה זה, בא לי שהיא תיקח אליפות, כאילו, תנו לה לקטנות, תנו לאלה שבאמת טובות דרך ועושות את זה. זגה, מה אתה אומר בסוף? שאלה טובה, כנראה באמת שנאפולי תיקח גם עוד פעם, אין לה אירופה, וכמו שבאמת נתנאל אמר מדויק, לוקאקו וקונטה זה נוסחת קסם,
אבל יהיה צמוד, לדעתי עד הסוף, אני לא אופתע, עוד פעם, פרקטית, כאילו, פיורנטינה לא יקחו אליפות, לאציו גם לא יקחו, יובנטוס יכול ללכת עד הסוף בעיניי גם, אני, חלום שלי שדיברנו, אטלנטה יכולה לעשות את זה העונה, בעונה כזו, אבל היא, עוד פעם, יש לה את אירופה, יש לה את הצ'אמפיונס, שבטח עם העונה הזאת הארוכה, שגם ככל הנראה תהיה בשלבים המכריעים, לפחות בנוקאוט הראשוני נראה שהיא תהיה, יהיה לה המון עומס, זה כנראה תהיה נאפולי, אני מקווה שיהיה מאבק, עד כמה שיותר מאוחר. גם אני מקווה, אני חושב שאולי כאילו המשאלות ליבי שלי שאטלנטה והרומנטיקה תנצח שתיקח אליפות, אני חושב שבסופו של דבר הקבוצה עם הסגל הכי טוב והכי עמוק היא אינטר, ומשהו שם בסוף יתחבר ואנחנו נראה קבוצות מאבדות נקודות ואת אינטר לוקחת את זה, אבל אין לי בעיה, אמרתי לכם, כאילו אין לי בעיה שיובה תיקח אליפות, ואין לי בעיה שפיורנטינה, אבל אני, אתה יודע, יש לי קבוצות שנכנסות ללב, ואטלנטה היא אחת שכזו, היא עושה עבודה מדהימה. עוד משהו לגבי איטליה, זגה, משהו מעניין שצריך לדעת? עוד פעם, מילן, כמו שאמרת גם, יכולה עוד... לאו חזר קצת לעניינים, כבש צמד אתמול, יכולה... לא אתמול, איפה זה היה? בצ'אמפיונס? בצ'אמפיונס. לא, הוא עשה צמד במשחק האחרון נגד קליארי שהסתיים ב-3-3, ו... לא, נכון, בליגה, מתי זה היה? כן, שלשום. שלשום? הוא נראה טוב, הוא נראה שהוא חזר לעניינים. צריך להתרגש קצת על הספסל, נראה לי. המאמן הסיין שלו, גם נראה לו היה, הוא היה נפלא בצ'אמפיונס גם, אתה רואה שזה רפן לאו. ומה שמעניין זה רומא, צריך להגיד עליה מילה, היא דרדרה כבר למקום ה-12, רק 13 נקודות, ופיתרה עוד מאמן את יוריץ', שרק מונה לא מזמן, נראה רע מאוד מה שקורה שם, וסגל טוב דווקא יש, אנחנו גם דיברנו על זה לדעתי גם פה, יש שם סגל מעולה, היא הביאה את דופוויג, ויש לה את דיבאלה, ומתיה סולה, ופרדס, פלגריני, סלמקר, קבוצה טובה, עזוי. כן, אז זה המאמן השני, והשמות שכרגע עומדים על הפרק, זה מנצ'יני, רודי גרסיה, אלגרי, טרזיץ', מעניין, ופרנק למפארד. אז אני הייתי חושב שאולי צריך לצאת מהקופסה ולהביא את טרזיץ', למרות שאלגרי אולי יבוא ויעשה קצת סדר ושמעת, אבל אני מאוד לא אוהב את הכדורגל שלו, ובא לי איזה שם כמו טרזיץ', שיצא מהבועה הזאת של דורטמונד, והוכיח לנו שהוא גם יכול להצליח ולעשות דברים יפים בקבוצות אחרות, אבל יש שם בלגן גדול עם הבעלים האמריקאים, עם משפחת פרידקין, וגם כל הקטע שהיה, שהוביל לעזיבה של דרוסי, היה שם בלגן רציני, ושוב אנחנו רואים, כשהראש חולה, וכשהניהול לא טוב, אז גם הקבוצה לא נראה טוב, ובניגוד לאטלנטה, עם תקציב נמוך יותר, עם שכר, תקציב שכר נמוך יותר, עושה דברים מדהימים, ומגיעה לליגת האלופות, ולוקחת סוף סוף תואר ראשון בהיסטוריה שלה, ועושה אקזיטים, וככה זה, כשיש דרך, ועושים את הדברים נכון, אז יש גם תוצאות, וחבל, כי רומא היא בסך הכל מועדון מאוד מכובד וטוב, ואני מאוד מקווה שמשהו שם ישתנה לטובת האוהדים שלה, טוב חברים, פינת המגזין אנחנו עוברים אליה, והפעם עם הצעתו של רוי זגה היקר שלנו, טופ 5 שוערים בהיסטוריה, וכמו תמיד, כמו שאני תמיד אומר, אף אחד מאיתנו לא ראה את לב יאשין ולא את גורדון בנקס ולא את פטר שילטון ואפילו את דינו זוף, אז אתם טופ 5 שוערים בהיסטוריה שלכם,
נתנאל אנדלשיין, אתה רוצה להתחיל? כן, תן לו. יש קרב מאוד צמוד בין איקר קסיאס לבופון. אז בוא תן את ה-105 ומעלה. 105 ומעלה. אז ככה, תן לנו, נשאיר אותנו במתח מי לקח מקום ראשון. אני מאוד אהבתי בילדותי, מקום ראשון, אני אגיד חמש קודם. לא. מאוד אהבתי בילדות. מי מקום חמישי? מי מקום חמישי? סבבה. אז כן, מאוד אהבתי בילדות את אוליבר קאן. אני חושב שמגיע לו מקום פה בחמישייה. מקום רביעי, ונדר סאר, שוער של היריבה, המושבת. השוער מדהים, ביונייטד בתקופה שלו גם הייתה קבוצה מהטובות בהיסטוריה. שלישי, מנואל נויר. והשתיים, אני לא יודע, קשה לי להחליט מי ראשון ושני. אבל אני אלך על, אני אלך שבופון יהיה ראשון, ואיקר קסיאס יהיה מקום שני. מה הכי התקף? אני לא יודע, שתיים. הרגש. אני לא יודע, כן. יכול להיות. שתיהם נאמנים, כאילו, היו נאמנים למועדון אחד רוב הזמן. שתיהם זכו במונדיאל, ביורו. אני לא זוכר אם בופון זכה ביורו, אבל... לא. לא זכה, נכון. במונדיאל, אבל... ולא זכה בצ'אמפיונס, אבל... כן. אבל הרד עם יובל לליגה השנייה, זה גם משהו. הוא אחלה גבר, הוא שחק עד גיל 46 או משהו כזה. טוב, זגה, מה שלך? הטופ 3 באמת קל, אני, היה לי קשה לחשוב על האלה שמתחת. את אוליבר קאן עוד פחות ראיתי, אבל גם את שמייקל, אני בכל זאת אקח את שניהם באמת למקומות היותר נמוכים. שמייקל דווקא אותי יותר מרגש קצת, וגם עם הזכייה של דנמרק ב-92, אז אותו לקחתי רביעי, אוליבר קאן חמישי. אצלי גם כנויר שלישי, ובעיניי אני אישית חולה על קסיאס ממש, אז אני אצלי הוא ראשון. בעיניי, עוד פעם, זה לא רק גם התארים והכל, אבל הוא גם, הוא הקפטן של ספרד הגדולה, ובעיניי מבחינתי, רוב האנשים שמים אותו דווקא שלישי אפילו, מעניין מה אתה תשים יוסי, אבל מבחינתי הוא ראשון בפער, האמת, אני חולה עליו. טוב, אז את האמת התחלתי כמוך, אוליבר קאן, אני חושב שהוא סימן את השוערים הדפוקים, כאילו הסרוטים במוח, כאילו אתה מתקרב אליו, דופק לך ברכייה, לא משנה, כאילו תצא מזה בסדר או לא, כאילו זה בן אדם רע, כאילו הוא רע, אתה צריך איזה משוגע בשער. שמייקל גם, מה אתה אומר נתנאל? נגנגסטר עם הכובע, כן, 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 איזה סבא משוגע כזה נראה. שמייקל רביעי, ואני זוכר לו חסד נאורים מגמר 99 עם יונייטד, ואני חושב שהוא דמות מאוד משמעותית, ואני הלכתי על קסיאס שלישי, ובאמת זה השלישייה, אין מה לעשות. מה זה? ידעתי שמישהו ייקח אותו שלישי, הוא underrated קצת בעיניי. כן, אבל אצלי הקריא את הקף דברים אחרים, ואני זוכר שבאמת פעם דירקתי את שלושתם, כזה שאלתי בדף, דרגו את הטופ 3 בין קסיאס, בופון ונויר, ואני חושב שהבחירה שלי עשתה קצת ככה שמות, אבל על אף הערכה העצומה שלי, וזה שאני מת עליו, וזה שבאמת הוא מרגש אותי בטירוף, והוא דמות ענקית, ואני חושב שבאמת הוא שוער ענק, מכל הבחינות, אני שם את בופון שני, כי אני חושב שמנואל נויר, פשוט סימל את השוער החדש השלם, זה שיכול לשחק לך קשר בכיף באמצע, ואני זוכר שהיה איזה קטע שפעם באיזה עונת אליפות עם פפ גוארדיולה, הם חשבו אולי להעלות אותו כקשר באחד המשחקים, שכבר האליפות הייתה סגורה, ואני אומר, כאילו, ובסוף הם החליטו שלא, כי זה לא היה, לא רצו לזלזל ביריבה או משהו,
אבל נויר פשוט סימל את המסמל, למרות שעכשיו הוא כבר, אתה יודע, מעבר לשיא, פשוט השוער השלם, מה שאתה, כאילו גם העוצמות שלו, גם המנהיגות, גם זה שהוא ענק, הוא גדול, המתיחת האיברים הזאת, שפתאום הגמישות המטורפת הזאת, על אף שהוא ענק, הוא פתאום מותח את רגל ימין, ואת רגל שמאל הוא מקפל, ופתאום יד ימין למעלה ושמאל איכשהו, לא יודע, קיצור, גם אינסטינקטים מטורפים, גם פתיחת הגוף ומשחק הרגל שלו, שזה פשוט חוויה, כמו שחקן נוסף, ואני חושב שבאמת יש לו מקום בהיסטוריה מהבחינה הזאת, אז אני מצטער, בופון, ג'י-ג'י, אבל מנואל נויר אצלי, יצא לנו ככה, ממש, יצא לנו ממש כל השלישיות האפשריות. כן. זה שמע, זה טוב, אנחנו לא מטעמים, וזה טוב ככה שזה בסוף יוצא ככה. אבל באמת שבופון... לא, לא, אני מקבל, אני מקבל אותך, אני מקבל את הבחירה שלך, אז ככה, אני חי איתה גם בשלום, אבל תשמעו, אני חושב שבאמת כל אחד מהשלושה האלה, פשוט מסמל איזה, אפילו זה משהו אחר, וכן, קיצור, אני חי בשלום גם עם קסיאס מקום ראשון, רוי זאגה, זה בסדר. תודה, תודה. רואי זאגה, הפוד על הכדור, תודה רבה, יש לך עוד משהו אחרון להוסיף לפני שאני לוחץ על end stream? איתנו כרגיל, אני באמת עם החולצה, אני מניח שיראו החולצה הזאת שמהכי חשובה מחזירים אותם הביתה עכשיו, החטופים כבר מעל 400 ימים בשבי, זה לא נתפס, הכי חשוב, ושתמיד נוכל ליהנות מכדורגל ושנזכור אותם תוך כדי, שלא נשכח. מסכים ומצטרף לכל מילה, בעזרת השם. נתנאל אנדלשטיין, משהו אחרון? יש לי כמה מילים להגיד, מה שעברנו שבוע, שזה היה נורא, בעיניי, שכאילו הדבר שאתה הכי אוהב בעולם, לא משנה איזה קבוצה אתה אוהב, לקום בבוקר, ולקרוא דבר כזה שהעם שלנו עובר, גם באירופה, כל הסינה הזאת, וכדורגל זה הדבר שכאילו אמור לאחד אנשים, ויוצא מצב שאתה מקבל מכות, או יותר גרוע, יש לי חבר מצבה שנפגע שם, ואני מאחל שכאילו שהכדורגל יאחד אותנו, ושלא ימנע מאיתנו, המקרה הזה לא ימנע מאיתנו ליהנות מהספורט הזה, שנמשיך להיות חזקים, וששום דבר לא יצור אותנו לראות את מה שאנחנו אוהבים, ולעשות את הדברים שאנחנו הכי אוהבים, ואת התשוקה הזאת, הכדורגל, והלב שלי עם אוהדי מכבי תל אביב, וכולנו אחים בסופו של דבר, ובאמת, אני אפילו לא יודע איך לסיים את זה יותר טוב, אבל... שננצח את כל האנטישמים, ולא, שזה לא, לא יפיר אותנו עוד מקרה הזה. כן, כן. לגמרי, זה היה אירוע מזעזע. אני קפתי בבוקר, ככה, אני ראיתי את כל הדיווחים, ואתה אומר לעצמך, בונה, אנחנו, אתה יודע, זה אירופה, וטוב, אני שמח מאוד שזה נגמר בשלום, ושכולם בסופו של דבר, סיימו בחיים, זה לא היה מובן מאליו עם כל מה שקרה שם, וחזרו הביתה, ובסדר, אני מאוד מקווה שבשביל אירופה, שהם יבינו איפה הם ככה, לאן הרוח נושבת שם, ויטפלו בזה, אבל כמו שאמרת, במקרים האלה זה אין מכבי ביתר הפועל, בני יהודה, או כל אליצור, או אסה, או ממקף, או מועדון ספורט, כן, אז כולנו פה אחים, וככה, מקווה באמת שלא, דברים כאלה לא ישנו, ושנתעסק רק בכדורגל, אנחנו חיים בתקופה כזאת, שלצערנו המציאות הזאת היא מאוד מורכבת, וככה אתה כל פעם קם לזה חדשות אחרות כואבות, אבל בעזרת השם, גם החטופים והחטופות יחזרו לביתם, גם החיילים והחיילות יחזרו לשלום,
ושבעזרת השם, אתה יודע, כולם גם יחזרו לבתים שלהם, זו מציאות באמת קשה וכואבת, ובעזרת השם אנחנו נחזור לשפיות ונחזור להתעסק בדברים שטותיים כמו XG וכאלה, ונקווה לטוב חברים, בעזרת השם נתפלל לטוב. רואי זגה הפוד על הכדור ונתנאל אנדלשטיין חולה על כדורגל האתר, תודה רבה לכם. אני יוסי עדני, נעמתם לי מאוד, ואנחנו נפרד מהצופים והצופות, מאזינים ומאזינות, תודה שהייתם איתנו כמו תמיד, אני מקווה שנהנתם, ואם יש משהו שאתם רוצים להגיד תגיבו, והכי חשוב תפיצו את המסר של חולה על כדורגל, ואנחנו נפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי, תשמרו על עצמכם, ונסיים עם מה שאנחנו מסיימים תמיד, עם עם ישראל חי.